הוא סתם מדפיס. שנת 2005. הייתה שנה נורא קשה. שאנסו בהרבה ילדים, נשים, בישראל. שנת 2006. אומרים שאפילו הנשיא הוא שבת השיא. שנת 2008, שנת 2009. גם אנסים לא רוצחים. שנת 2012, שנת 2013, לאישה עשו נשים מול גבר. בירח אדום מול הים, מפקד דמבר.
קורה. מדברים, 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 מדברים. פאקה, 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 פאקה. ברדיו, בעיתונים. פאקה, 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 פאקה. במקום מלחמה יעשו אהבה. להיות אפילו חייל, סתם להיות כמו
מצחצח שיניים. אני מסדר ארונות. אני נקי. אני בובה על חוט. אני מצחצח שיניים. אני מסדר ארונות. תגידו עזוב, אל תשאל.
Yeah!
שם אני לא מנהל בכלל. החלום שלי מפרוצה להיות סגרי קולו ישראלי. יקבלו זה בבקשה. תודה. לא, כן. Yeah.